טוב, אתם זוכרים? טוב. חמוץ מתוק כזה שהיינו אוכלים, שהיינו ילדים כזה, במסעדות סיניות כאלה פשוטות. בקיצור, עשיתי לזה גרסה בריאה, קטוגנית, מפוצצת, חלבון. שימו לב, אני תוכן פרגית, מטבל אותה, מוסיף קצת פסיליום כדי שאני אוכל לעשות צורות יפות כאלה, מגובשות. תבלינים, מסדר יפה, נגיסים על נייר אפייה. בינתיים אני מכין לי את הטמפורה מאפקת חלבון ביצה עם מים ותבלינים, אני ארשום לכם את הכמויות, זה יוצא אשכרה טמפורה, לא להאמין. ומחמם לי שמן, כן כן, שוב פעם, שומן בקר מזוקק, זה השמן הכי טוב לטיגון, חד משמעית. זהו, טובל בבלילה, שימו לב, נגיסי אוף טמפורה, קריספי, טעים, נהדר. יאללה, רוטב, חומץ תפוחים, לימון, ג'ינג'ר, שום, צ'ילי, קצת רסק, ממתיק מונג פרוט, ממתיק סוויטנגו, מערבב הכל, שפריץ של פיש סוס, וכדי לייצר פה סמיכות כזה שידבק לנו לעוף כמו שצריך, כף של חמת בוטנים, זה הסוד. זהו, מכניס פנימה את העוף, מקפיץ טוב טוב טוב, שיהיה לי רוטב סמיך, שידבק לעוף, שיהיה לי מלא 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 רוטב על העוף, סום סום שחור לקישוט, וזהו, זה טעים. וזה קריספי, וזה חמוץ מתוק. אוף חמוץ מתוק. קיטו סטייל, ביי.